Thank you.
הזאת למדתי פסנתר וניגנתי קצת קלאסי וקצת ג'אז ואף פעם לא ממש ניגנתי משהו מסוים לעומק כזה, אבל תמיד אמרו לי שאני נורא מוזיקלית, בטח אתם גם שמעתם את זה הרבה פעמים, נורא מוזיקלית בדיוק בטון הזה, ולא חשבתי שזה אומר הרבה, אבל היום כשאני חושבת על זה אני מבינה שזה משהו שהוא כיף שהוא יהיה לך אותו, כי זה נותן לך אופציות לעשות כל מיני דברים ולחקור ודברים שנדבר עליהם קצת עוד פה בהמשך. זהו. מה הייתה? אז אני מנגנת על חליליות. התחלתי מזאת, אחרי זה עברתי לזאת. אחרי זה עברתי לזאת. ובסוף הגעתי לזאת. בגדול מה שקרה... אני גם אחד עם הפסנתר קטן דרך אגב. אז האמת שזה קצת תעלומה באיך... לא איך התגלגלתי לזה, בעצם התחלתי כאילו כמו רוב הילדים בכיתה ב' לנגן חלילית בבית ספר, והרבה כזה שואלים אותי למה לא עברתי משהו, איזה כלי נורמלי יותר, וזהו, פשוט אני לא יודעת את התשובה. האמת שעד היום כאילו שואלים אותי אם אני מנגנת על חליל או רוצה לנגן על חליל, ואני אשר כזה לא, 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 אז כנראה שזאת התשובה. אני פשוט מאוד מתחברת לכלי הזה ומוצאת שיש הרבה מה לעשות איתו. ובעצם ביחד עם טל אני עוד מחפשת כאילו איזה סוג של דברים עוד לא ניסיתי לעשות עם הכלי הזה שהוא מאוד, בצורה מפתיעה, הוא הרבה יותר גמיש ממה שחושבים בדרך כלל. והסאונד הטבעי שלו הרבה יותר יפה ממה שחושבים בדרך כלל חלילית. וזהו, אני משתדלת לנצל את הסטיגמה הרעה של החלילית לטובתי. ולנסות לשנות מה שחושבים מהכלי הזה. מה עוד אני אספר? אז ניגנתי מוזיקה קלאסית. יש המון רפרטואר בעצם לכלי הזה מתקופת הברוק והרנסנס, והתחלתי משם, למדתי סברך הכל במשך הרבה שנים שלימדה אותי את כל היסודות שממשכתי הלאה למה שאני עושה עכשיו, וגלגלתי איכשהו ללהקה צבאית בצורה לא ברורה, ניגנתי שם חלילית, ואחר כך עברתי כל מיני דברים בחיים, הייתי צריכה הפסקה, אז באתי לבית ספר רימון. זו הייתה ההפסקה שלי, והפסקה שנתקעתי איתה עד עכשיו, כי מאז שעברתי רימון שיניתי לגמרי את כל התחום שאני עוסקת בו לג'אז ויצירה ואילתור וכל מיני דברים שלא נגעתי בהם קודם, והתאהבתי בזה ממש. המקום הזה, אתם יודעים, הוא ממש יחיד במינו, ונותן המון הזדמנות לאנשים גם זרים, להתבטא ולמצוא את הקול שלהם. וזהו. ואז האמת ששתינו בעצם הגענו לברקלי, מפה, ועל כך נדבר בהמשך? לא, אולי נספר קצת. ועל כך נדבר? לא, כן. שכחתי להגיד שבאמת, אני גם למדתי פה 3 שנים, וקצת טלי ואני קצת הכרנו אחת את השנייה, ויצרנו ממש מעט לנגן. ואז הפגשנו שנינו בברקלי, ו... אבל האמת שאני זוכרת שפעם... ראיתי שאנחנו נגן פה פעם ראשונה, אגב. וואלה. זוכרת את זה? ו...
איזה שיר רימון כזה? אוקיי. אני לא זוכרת, זה היה משהו כזה פאנקי. ואת היית ממש מגניבה, אני זוכרת, כאילו שנגנת כזה ממש בטיים וכזה. ואפילו נראה לי באיזה אקורד אחד, אולי זה היה שבע. אולי דיאס תשע. כזה? אבל את אפילו קמת כזה, והיית כזה. לא זוכרת, אבל אני ממש מתרשם. אני רוצה לעשות את זה. סתם, אוקיי, ונפגשנו בברקלי, וככה מאוד מאוד התחברנו וקרבנו ויצאנו למגן הרבה ביחד, בעיקר לכל מיני שיעורים. כאילו, יש תמיד שיעורים כאלה שצריכים להכין עליהם מסיבה כזאת ומסיבה כזאת, והיה נורא נורא נוח לנגן ביחד, גם בגלל שאני מאוד אוהבת את תחשתה לי מנגנת, וכזה התחברנו נורא, והיה נורא נורא קל, ומשם המשיך למחוזות שלא דמיינו בכלל שזה הגיע להם. אז הבנו שיש לנו אותו שם. נכון. זה עזור. אוקיי, בוא נהגע קצת עכשיו. Mm-hmm.
פתאום מלאך יופיע אל חדרי יבוא בלט בואי אמא בואי
לכם קצת אז על הלימודים שלנו בברקלי ואיך נפגשנו, וגם תרגישו חופשי לשאול אותנו שאלות, אם יש לכם שאלות ספציפיות באמצע על רימון או על ברקלי או על מה שבא לכם, אז... מה היה הקטע הראשון ומה השלישי? עומר, זה קטע שטלי כתבה, קוראים לו עומר, וזה האחרון שניגענו, זה קוראים לו השיר שמזכיר לי את הקרקס, זה אני כתבתי. אבל לפעמים, אפשר לספר את הבדיחה הזו, כבר סיפרתי אותה, אני אגיד לך. שלפעמים אני, כאילו, על קטעים שאני ממש אוהבת של טל, אז אני אומרת שאני כתבתי אותם. האמת היא שכל הקטעים שאנחנו מנגנות הם כבר... כאילו, אנחנו יושבות ביחד ומאבדות אותם וחורשות עליהם, כאילו, ומנסות כל פעם לשנות אותם ולבוא מכיוון אחר, ויש כבר קטעים שיש לנו של טלי, אבל אני מרגישה כאילו הם שלי, ולפעמים אני אפילו אומרת שהם שלי. אוקיי, אז כשהיינו בברקלי, כמו שאמרנו קודם, ניגענו המון ביחד, והיינו באיזשהו שיעור עם מורה שקוראים לו חביר לימון, שהוא מפיק. הוא מוסיף המון. הוא מוסיף ספרדי, ומה שקרה זה שטלי הייתה אמורה ללכת לאודישן של האנסמבל שלו, כי צריך ללכת לאודישנים שם של האנסמבלים, גם פה בעצם. והיא אמרה לי, למה שלא תבואי גם לאודישן? והלכתי, כי חשבתי שזה טוב להתאמן באודישנים, כי זה יכול להיות דבר מפחיד. והלכתי איתה, ושתינו התקבלנו, וככה יצא שיצאנו לעבוד עם המורה הזה, שבסוף באמת יצא לנו גם לעבוד איתו על אלבום שלו. אולי את רוצה קצת לספר. שאתם רואים, יש פה דו-שיח, פשוט עובדות המון ביחד, זה כבר מתבטא בכל כך הרבה דרכים. אז רציתי להגיד קודם שאמרת, אני לא ידעתי, טל סיפרה לי רק אחרי זה שאמרה לעצמה כזה, למה לא אני אלך להתאמן באודישניו, אבל מתוך הדבר הזה כל כך הרבה דברים קרו מהרגע הזה שכזה, אוקיי, למה לא? ואגב, גם ככה אני הגעתי לרימון, בסוג של, שכזה, אני רציתי להיבחן, אבל זה עלה 400 שקל. ואז אמרתי, מה, 400 שקל, שמה, לא? אמרתי, לא משנה, אני לא אלך. אולי אני כן, טוב, נו, יאללה, בסדר, אני אלך. זה עולה יותר עכשיו. מה זה? זה עולה יותר עכשיו. כמה זה עולה? לא עולה. אתה מבין מה זה? אז זה היה שווה את זה, אבל אבל לפעמים יש, כאילו, לפעמים יש סיטואציות כאלה שנראות ממש לא חשובות, בדיעבד כל כך הרבה דברים מתפתחים. זה אמרה הפילוסופית שלי להיום. אבל בקיצור, ניגענו באנסמבל הזה. תודה רבה. ניגענו באנסמבל הזה, ומפה לשם כזה חבר התחיל לבקש מאיתנו לבוא להקליט לו, וזה מאוד נהוג לעשות כל מיני דברים מעבר לשיעורים הרגילים. אז באנו בכל מיני פעמים שהוא ביקש מאיתנו להקליט קטעים שלו, ועשינו קצת עיבודים, ויצא שפשוט זה נהיה אלבום, כאילו בעצם היה לנו חלק מאוד גדול באלבום שלו שעכשיו יצא, ושם התנסינו באמת בשבילי, נראה לי זה פעם ראשונה שלי, לא, בעצם לא, פעם שנייה, אבל עשיתי בעצם, אני וטל עשינו עיבודים לאלבום, ממש נתן לנו יד חופשית איזה כלים שרצינו ואיך מה ששמענו, ולחלוטין כזה, היינו בעמדה של חצי מפיקות או משהו כזה. ולספר הלאה? אז זה היה, טוב, זה בפני עצמו, זה חוויה מטורפת, כאילו... בעצם עשינו ממש הכל ביחד, שזה משהו מדהים וכיפי ומאוד מאוד עוזר בהמון סיטואציות, אבל גם ממש ממש מאתגר, כי ליצור ביחד זה, בשבילי לפעמים זה דבר שקצת סותר את התהליך של היצירה, כי זה כל מיני דברים שמתבשלים בראש, ואסוציאציות, וכל מיני דברים. שהבן אדם השני הוא לא יודע מה קורה שם, ויש לו גם את כל העולם הפנימי שלו. אז היינו צריכות לפענח ביחד איך להתמודד עם הסיטואציה הזאת, וזה היה מרתק בשבילי, בגלל שזה היה כל כך מאתגר, אבל גם כל כך מספק כשזה כן קורה. היי, נחותי.
אז מצאנו כל מיני שיטות להתמודד עם זה. למשל, היינו לוקחות איזשהו קטע שהחלטנו נגיד איזשהו תזמור שרצינו בו, איזה כלים מסוימים ובערך מהאווירה שאנחנו רוצות, אז היינו מחלקות מטבע זה עד זה, את עושה. פה נכנסת לקשת, אז כאילו כמו לבנות בניין, כמו ממש בצורה מאוד מאוד קרה, מחלקות ממש קטעים שכוחות עושה לבד, ואז משוות כאילו מה יצא ונותנות רעיונות. וזה הסתדר נורא בקלות, כי פשוט כל אחת לקחה את מה שמלהיב אותה לעשות, ופשוט זה עבד נהדר. אבל ניסינו גם לפעמים לעבוד ביחד ממש על אותו קטע, וזה משהו אחר לגמרי, כאילו היינו יושבות כזה צליל צליל, אולי את הצליל הזה, לא, לא, אולי את זה, לא, וזה לקח המון זמן, אבל גם יצאו דברים מאוד יפים, פשוט תהליך אחר לגמרי. וכל פעם גילינו עוד ועוד דרכים להתמודד עם זה, אבל זה לא מובן מאליו, וגם אני לא מכירה המון אנשים שאני הייתי מצליחה לעבוד איתם ביחד בצורה כל כך כל כך אינטימית באותו תפקיד, כאילו, זה לא שמישהו הנגן ומישהו המלחין, זה ממש אותה פונקציה, וככה גם בעצם באלבום שהקלטנו, שתכף אתה תספר איך זה קרה, אותו דבר, כאילו בעצם אנחנו ממש באותה פוזיציה לחלוטין, בהכל. כל דבר שאנחנו עושות זה ממש ביחד, וזה תהליך מדהים, כאילו להיות מסוגל למצוא מישהו לעשות את זה איתו, זה כוח. כאילו. אנחנו מדברים פה על כאילו, כמה ימים ארוכים מאוד כששבנו בדירה הקטנטנה של טלי. וממש כל הלילה ישבנו מרות, וטלי הייתה בחדר שלה, ואני הייתי במטבח קטן, וכותבות כאילו מוזיקה ורצות אחת לשנייה, אחת לשנייה, וקמות בבוקר להקליט, וחוזרות בערב לכתוב את מה שנקליט מחר, וזה ממש היה, באמת חוויה ממש מיוחדת. אתם נהפכתם למפיקות כדרך אגב, או שהוא אמר אתם תפיקו את זה? איך זה עבד בדיוק? זה התחיל, כמו שטלי אמרה, כאילו, זה התחיל מקטע אחד שבמקרה סתם הוא קרא לנו לבוא להקליף והתפתח לעוד קטע. בתור נגניות, בתור נגניות. כן, אבל נראה לי שטלי ואני שתינו מאוד מאוד אוהבות לאבד ולכתוב, וגם היינו איתו בשיעור ויצא לנו ככה להכיר אחד את השני, כאילו, ויצא לו, נראה לי להתוודע. אלינו, כאילו בעצם למה שאנחנו מביאות איתנו, וזה גדל וגדל, וגם אני לימדתי קצת לילדים שלו פסנתר, והייתה לי השתתפה בעוד איזה פרויקט, כאילו, וזה ממש התחיל להקיף אותנו, עד שזה הפך ל... היינו יושבים בבית שלו, והוא אומר, טוב, בשיר הזה אני רוצה כלים כאלה וכאלה, אני חושב פה קופצני ופה ואנחנו הלכנו הביתה וכתבנו כאילו ו... כן היה איזה שלב שזה הוגדר כאילו. כן? כן, אני זוכרת שישבנו אצלו בבית והוא אמר אז בעצם אני רוצה שאתם תפיקו איתי את האלבום וכזה ממש דיברנו על זה אבל זה כבר היה די ברור כבר. האמת שגילינו על כל הדבר הזה מכתבה בעיתון על זה שבעצם אנחנו משתתפות בדיסק שלו. כי פשוט מה שקרה שכזה, זה כמו שאמרנו, זה התחיל כזה, בגלל שזה בבית ספר וכזה לא ברור הגבולות עד הסוף, כאילו מורה שלך לפעמים גם לוקח אותך לכל מיני פרויקטים, יצא לי גם עם מורה אחר להופיע באיזה משהו, כאילו זה בית ספר כמו קצת רימון, שכל המורים הם אנשים שממש עושים דברים ומופיעים ועובדים וזה, אז לפעמים גם עובדים עם תלמידים ו... עושים כל מיני פרויקטים מעבר, שזה מאוד טוב, כי ככה לומדים איך זה באמת עובד. אז בשלב שזה עוד היה תחום אפור, אני זוכרת שגיל רוביו, שעכשיו אנחנו ממש בקשר טוב איתו, הוא כתב איזו כתבה לארץ, ושאל אותי כל מיני שאלות, ואחת מהן זה היה, אז איך זה להשתתף באלבום או משהו כזה, לא בדיוק הבנתי, ואז קראנו את הכתבה, ואנחנו כזה, אוקיי. וכתוב שם כזה, וכל מיני חבר'ה ישראלים מברקלי הולכים להשתתף באלבום הבא שלו, וקוראים לו ככה וככה, כבר היה את כל הפרטים, אז כזה קראנו ושם נעשה, אוקיי, מעניין, וככה בעצם זה התגלה. מה? ככה זה התגלה. שאלות? כן, אולי, אוקיי, אנחנו נכון, כן, אנחנו עושות
ניסוי, אוקיי? אז בעצם, טלי ואני, יש לנו את הרכב שלנו שהוא רק טלי ואני, ובעצם אנחנו, חבייר הזמין אותנו להגיע למדריד, להקליט אלבום בשבילנו, שזה... בנוסף? בנוסף, כן. שהיינו שם בקיץ ועשינו את זה, וזה היה מאוד מאוד מאתגר, כי אנחנו בעצם רק שתיים, ויש לנו רק שני כלים, וזה לא כל כך פשוט, נראה לי, לעשות אלבום שלם שהוא רק שני כלים, ועדיין יהיה מעניין ומגוון, וזאת הפכה להתמודדות כזאת בפני עצמה. אז אנחנו ננגן לכם קטע שהקלטנו באלבום של חבייר, קטע של חבייר, ניסינו להתאים אותו לשני כלים. ואז ננסה קצת לדבר על כאילו איך עושים, מה זה אומר בשבילנו, כאילו איך אנחנו מתמודדות עם סיטואציה כזאת שלוקחים משהו מלא וגדול ומנסים להביא את אותו רעיון ואת אותו הרגשה שלו, אבל רק אנחנו. רק איזה שאלה אחרונה, אחרונה? אחרונה, לא מצטער. בחרונה, די. אתם עובדים עם קליק באולבן או שאתם, זה הקצב שאת בונה? באלבום שלנו? כן. זה היה לגמרי חופשי. חופשי כאילו, הקצב שאת בונה זה מה ש... כל הרעיון הוא היה לחכות הופעה, כאילו להיות כמה שיותר טבעיים שאפשר, ובסוף היה לנו קשה לא להתפתות, והוספנו קצת פה ושם עוד קצת שכבות נגיד של חליליות, או שירה קצת, אבל בגדול הרעיון הוא להיות פשוט טבעי, כאילו, בלי קצב בהופעה, מה שמופיע בעבר. כן, גם לפעמים כשכן הוספנו נגיד שכבות, אז זה כמו שראיתם קודם שחדי העין, בטח לבחור שהגעתי על שתי חליליות, אז גם, אז הקלטנו את הקטע הזה, ובהקלטה הקלטתי בנפרד, כי זה פשוט קצת יותר מכוון ויותר נשמע טוב, אבל אמרתי לעצמי טוב, אני באולפן, למה לא נוסיף עוד קול? הוספתי אותו וזה היה כזה... לא, כאילו זה היה הכי יפה, הפשוט הזה, שגם אנחנו באמת מבצעות את זה ככה. כאילו גם דברים שהוספנו, היו להם תמיד הצדקה, הייתה תמיד הצדקה, זה לא היה כזה, אוקיי, ארץ האפשרויות, בוא נוסיף שכבות על שכבות, זה היה מאוד מאוד טבעי, כל מה שקרה לך. רגע? טוב, זה ניסוי, לא? כן. חדש. Thank you.
את, את אותו קטע, אבל בגרסה המלאה שלו, מהאלבום של חבר. אוקיי? ותנסו כזה להקשיב להבדל בין רק שתינו לבין כל ההרכב. אחרי זה יש בוחן. בוחן פתע? שבאלבום שלנו, האלבום דוע שלנו, שזה לא מה ששמענו עכשיו, אז זה קטעים שניגענו בכל מיני הרכבים יותר גדולים עם ריתם סקשן, עם בס, טופים ועוד כל מיני כלים, ובעצם צמצמנו אותם להרכב שלנו, אבל בלי לאבד משהו. כאילו ניסינו לא לאבד את הערך המוזיקלי למרות שזה רק אנחנו. וזה מאוד מאתגר, ואז נניח כמו פה היינו צריכים, לא צריכים, רצינו לקחת בעצם מהקטע כמה שיותר רעיונות שהיו במקור, אבל יש דברים שלא עובדים, או שפתאום צצים רעיונות אחרים, או פתאום הרמוניה אחרת, או קצב אחר, אז זורמים עם זה. אז תמיד כזה, זה היה תהליך של לנסות לפצח את זה כזה, מה הולך טוב עם הכלים שלנו, ומוציא אותנו טוב גם, לא מוציא כזה
טוב, נו, זה מה שיש, אז ננגן רק שתינו. זה, כאילו, רצינו למצוא בעצם מה הערך המוסף בסיטואציה הזאת לכל קטע. וזה תהליך נורא, נורא מספק. לי גם אישית היו כמה קטעים שבעבודה איתך, אז סוף סוף הבנתי איך זה אמור להישמע. כאילו, שכל פעם זה משהו לא הסתדר דווקא בהרכב הגדול, ופתאום ביחד זה הסתדר יותר. יש קטעים שביטלתם עליהם? כן. יש קטע שהקלטנו, ניסינו לעשות את זה, וזה פשוט לא עבד, כאילו לא הצלחנו לגרום את זה לעבוד. שאלה טובה, כי זה היה קטע באמת עם מלא מלא שכבות כזה נורא נורא מעובד. ואז אמרנו, טוב, את הקטע הזה כבר נפיק, כאילו נעשה כזה, עשינו כזה כל מיני שכבות דברים, ומחיאות כפיים וקולות וזה, ועניינים, והבאנו עוד אנשים גם. ואני לא יודעת איך זה היה יוצא, אולי זה היה עובד בסוף, פשוט כאילו... היינו צריכות להקליט הרבה קטעים, רצינו להקליט כמה שיותר שנוכל אחרי זה לבחור. אז כאילו לא רצינו את כל הזמן שלנו להשקיע בדבר הזה, שגם זה כאילו היה קצת כבר קונספט אחר, כזה נורא לנסות להפיק את זה. אז זנחנו את זה. אבל כל שאר הקטעים הצלחנו לפצח אותם. כן. אתם עובדים ביחד באולפן בקשר עין, או שזה קטע אחד מקליטים, אחר כך עד בעד ואת בכיתה על זה? איך זה עובד? זה היה ביחד. הכל התחיל מביחד, ולפעמים את הפסנתר היה מאוד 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 קשה לעצור ולתקן, וכי... כי זה זליגת, זה זולג לחליל. נכון. לא, גם היינו בחדרים נפרדים, אבל עם חלום. ראיתם לך, אוקיי. כן, ראינו אחת השנייה. ושמענו על זה, כאילו, נגיד אם תיקנו כל מיני דברים, אז נגיד אף פעם לא התחלנו מנקודה כזאת שמתקנים אותה. נגיד אם טלי תקנה איזשהו ליין שהקליטה, היא צריכה לנגן גם לפני, כדי להיות באותו state of mind, אני לא יודעת כאילו מה זה בדיוק, אבל שזה יישמע אחיד, כאילו, וזה יישמע... אז לפעמים קצת רימינו, עשינו כאלה. אבל האמת שאת לא רימית, נראה לי, כמעט ולא. כי אי אפשר לחתוך ולהדביק לפסנתר, זה ממש נשמע... גם בקטע שהשמעתם, איך זה התחיל, זאת אומרת, זה התחיל עם טופים וגיטרה, עם עוד כזה, ואחר כך? כן. כל הקטעים שעבדנו עליהם באלבום של חביר, זה הכל התחיל מגיטרות, שהוא מנגן והוא הקליט את עצמו. ועל הגיטרות שלו נבנו כל התפקידים האלה. הוא עובד כזה עם מטרונום. הוא עובד עם מטרונום, כן. כן. כן, האלבום שלו מאוד שונה בהפקה שלו, כאילו. שם זה המון המון שכבות. הרבה יותר מופק. האלבום שלכם יצא כבר הדואו? לא. עוד לא. הוא יצא עוד. וזה יהיה רק מקוריים? לא, יש שם גם כמה. לדוגמה נגיד קטע מספר 2 שלא שאלת עליו, אז הוא דווקא עיבוד שאתה עשת. אוקיי, שננגן עוד שיש לכם שאלות. יש לי שאלה טכנית קצת. כן. כאילו, ברגע שהאלבום הזה יוצא, כאילו, מה קורה איתו? קודם כל, מתפרסמים, כאילו. זה אוטומט. ישר, כאילו. אני מניח שזה גם ישר ל-MTV. קודם כל ממלאים את האולם ברימון. מה זה? קודם כל ממלאים את האולם ברימון. יו, יהודה, חשבתי שלחת קודם, רואי. לא, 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 כל הזמן. שכל ההנהלה פה ושכל האולם מלא. מה זה? שכל ההנהלת רימון פה ושהאולם מלא. אז ככה. אני אוהב את זה. מה קורה עם האלבום? רגע, שקט, יש פה ברברת. יש משהו. האמת היא שאנחנו כאילו, אתה יודע, אנחנו גם, זה מאוד מאוד חדש לנו כל העניין הזה של לעבוד. כאילו, אני עושה לך שמה, זה כי עשינו דברים, אבל... לעבוד בכללי, את אומרת, לעבוד במות. לא, אני עשו לך הכי טוב, אבל... כן, כן. אוקיי, אז אנחנו גם מגלות תוך כדי, וגם אנחנו מגלות שנגיד, אחרי שמסיימים להקליט, אז בעצם יש המון המון עבודה של לנסות לעשות כל מיני דברים. ואני חושבת שהמטרה שלנו, אחת מהמטרות, זה לנסות להופיע. כאילו להגיע לכל מיני פסטיבלים ולנגן בהם. מה את חושבת? קודם כל, יופי של תשובה.
כן, האמת שלי כבר, אני הוצאתי אלבום אחד לפני. הוא גנוז. איזה מגניב זה. סתם, כאילו יש לי איזה אלבום, הוא גם דואו, עם נגן בס, שקוראים לו נועם שחם, הוא גם למד פה. ופשוט כזה הקלטנו בשביל שיהיה, כי זה היה דברים נורא יפים גם, כזה חומרים מקוריים. ועלינו אותו לאחד מהאתרים, אני תמיד שוכחת את השם שלהם, אבל מהאתרים האלה שאפשר לעלות ואז קונים דרך זה. בנדקאמפ? כן, לבנדקאמפ. וזהו, יש כמה אנשים כזה, חברים שלנו ששמעו את זה, ההורים שלי... אני שמעתי. כן? מה שעשית עם הקליפים. אחותי אפילו לא שמעה את זה, נכון? טלי, זה מה שעשית עם הקליפים, נכון? מה? עם הקליפים מתחת למים וזה. לא, לא. לא זה? לא חשוב, קיצור... אם תיכנס לאתר שלה, אתה תראה. יש שם דברים ממש ממש יפים, אבל כאילו לא ידענו... אז יש כמה אנשים ששמעו, ויש איזה שלושה אנשים מגרמניה שממש אהבו, וזהו כזה. לא ידוע לי על עוד. אז כאילו זה נורא קל שלא יקרה כלום, זה הכי קל. ומה שאנחנו מנסות לעשות, בינתיים יש לנו כזה זמן עד שזה יהיה מוכן עם המיקס והעיצוב וכל מה ש... ויש טיימינג מסוים שצריך להוציא את זה ולעשות איזו הופעה גדולה, לא יודעת בדיוק איך זה יהיה. אבל עד אז אנחנו פשוט תכלס חופרות כאילו מיילים. וכל הזמן גם אנחנו מופיעות ועושות חזרות וזה כאילו, בכל הזדמנות שיש, גם אם זה סתם הופעה להורים שלנו, כאילו בבית, או אנחנו עושות, או לחברים, כל הזמן לשמור כזה על ה... על הגחלת של זה. ובמקביל אנחנו פשוט כל הזמן כאילו כותבות לפסטיבלים ולאנשים שאנחנו פוגשים ולרדוף ולנג'ס ולהזכיר והכל כזה גם צריך לעשות את זה בחן וכזה כבר מתחילות שיש כל מיני טכניקות לעניין שזה כבר... זה גם משהו שכזה אני מקווה שמתפתחים בו כאילו זה לא פשוט. כן, זה לא כל כך כיף האמת כל הדבר הזה. אבל זה גם לא נורא, כשיש שניים שעושים את זה ביחד, זה נהיה משחק כזה, משחק מחשב כזה. כתבתי לו, אני כתבתי את זה, תראה, אז זה חמוש. אבל גם בעניין הזה, זה קצת קל להיגרר לזה מאוד, ואז צריך לעשות קצת קאט מוחי ולנגן. כי זה נורא נורא, זה אינסופי, כאילו, יש המון עבודה שאפשר לעשות, המון המון המון, כאילו, בעיקר בסוג מוזיקה כזה, שזה אינסטרומנטלי, וזה, אין לזה מחסומים של שפה ושל מיקום גיאוגרפי, אז אפשר, יכול להיות כאילו שוק לעניין הזה, פשוט צריך למצוא אותו, בטוח שיש, אני בטוחה שיש להמון דברים שוק, אבל קשה למצוא את זה וליצור את הקשר עם הבן אדם. אז אנחנו פשוט מנסות לשלוח את זה כזה על פני המים, ולנסות... לדרך אוויר עצמו גם, כאילו. כן, גם עוזר. עוזר. כן. אבל כאילו אנחנו... באירופה יש כבר פסטיבלים. זה עונה על השאלה. כן, זה עונה על השאלה. יש לי עוד שאלה. כן. אתם כאילו, סיימתם ללמוד בברקלי? אני כן, סיימתי ממש עכשיו. אז את כבר בארץ כאילו? אני עכשיו בארץ, ואני עוד כמה חודשים אסע לניו יורק. לנסות קצת לגור שם. אני לא סיימתי. אני מסיימת במאי. ומה התוכניות שלך בהמשך? אז אני אבוא פה כזה לביקור, ואז אני נוסעת לניו יורק, ואנחנו ממשיכות את הזוגיות בניו יורק. זה שאלה תקרות. ובטח נעשה גם עוד דברים, כאילו, וכל מיני... למה שהרוח תיקח? בא לי לספר עוד משהו, אבל זה לא קשור. אף אחד לא שאל, אבל אני אספר בכל זאת, שיש לנו עניין כזה, אולי זה קטע של... מוזיקאים שהם משעממים את עצמם מהר, אבל אנחנו, נניח עכשיו יש לנו הופעה, נניח יש לנו הופעה ביום שבת, אגב, אתה באמת סתם נפלט לי, אבל ביום שבת בעשר וחצי בלוונטין, אז לקראת ההופעה הזאת, שתבוא אליה, אז אנחנו כזה, רצינו פשוט להריץ את הקטעים, כי אין לנו המון זמן כזה ממש לעבוד, כאילו, למרות שאנחנו כל יום עובדות, אבל עדיין אנחנו כאילו כל הזמן מנסות להריץ ולהשתפשף ויותר להכיר כבר דברים שעבדנו עליהם ושאנחנו יודעות את המבנה ויודעות את הלחן והכל ואנחנו פשוט לא מתאפקות, כל פעם אנחנו מתחילות איזה קטע אולי נעשה ככה, בוא נשנה את זה ואנחנו מתחילות לשנות כל הזמן ואז יש עוד על מה לעבוד ולהוסיף קטע ופתאום ונהיית עוד המון עבודה אחרת וזה כל הזמן דינמי כאילו
אנחנו לא מצליחות לרסן את עצמנו לעשות רק את אותו דבר, אבל אני חושבת שזה זה תהליך בריא. כאילו... אני גם חושבת, זה טוב, כי זה נראה לי נורא קל להשתעמם. כאילו זה טוב שזה משתנה, אני אוהבת את זה. כן. גם כשאנחנו מנגלות, נגיד, סתם עכשיו שניגענו, אז כזה היו המון דברים שלא קרו לפני זה. בעומר, נגיד בהתחלה, כל מיני שטויות כאלה ש... ששתינו מאוד אוהבות לעשות שטויות, כאילו, ולנגן, כאילו, זה בטעם, אני חושבת, אני מקווה בטעם טוב, אבל נראה ששתינו כזה זורמות על הגל הזה, וזה ממש כיף, כאילו, לעשות כאלה שינויים קטנים ולהצחיק אחת השנייה כזה תוך כדי, ואני ממש אוהבת את הדרך הזאת של העבודה. כן, ובכלל המצב הזה שתמיד יש עוד משהו שלא הספקת, כאילו, ש... זה טוב, כי אני גם מכירה מכל מיני סיטואציות אחרות, המצב של, טוב, בוא נגן עוד פעם את הדבר הזה שניגענו 100 פעם כבר, אבל ננסה קצת לנגן אותו אחרת, אבל לפעמים נשחקים, כי לא לפעמים, נראה לי שזה מאוד שכיח להישחק מסיטואציה מסוימת, כי זה בדרך כלל מאוד קל בהתחלה, אומנם אנחנו, בסך הכל, כמה זמן אנחנו עובדות, שנה וחצי, זה די התחלה, אבל מזל ששנינו כזה כל הזמן כזה... נתפסות לדברים חדשים ורוצים לעשות דברים חדשים, זה טוב כי זה מחיה את העניין. ויכול להיות גם שנגיע למצב שזה לא יקרה מעצמו, ויכול להיות שאז נצטרך קצת להכריח את עצמנו לעשות דברים חדשים ולא כאילו להיתקע על אותו דבר, כי זה יכול להיות משעמם. אוקיי, נראה לי שזה זמן טוב להזמין את תמר רב. תמר הולכת לשאול אותנו. הכרנו את תמר בקיץ האחרון, השתתפנו בפרויקט שנקרא עפיפוני השכונה, שזה פרויקט שזמה אותו חברה מאוד טובה שלנו, שלמדה איתנו בברקלי, ויהודה ממש תמך בנו ועזר לנו, ואנחנו פנו ככה בכל הארץ, בכל מיני בתי חולים ומקומות כאלה שנחמד שמנגנים שם, ויצא לנו להכיר את תמר, וזה היה ממש... ונשאיר קטע שקוראים לו אלפונסינה והים, שזה בספרדית אלפונסינה ילמר, וזהו. Thank you.
סובבים יום ומעלה לא יודע שבדרך הגלויים רק הוא לומר לו Thank you.
פוגשים שם אנשים מכל העולם, כי זה בית ספר שנראה לי שליש ממנו זה אנשים שהם לא מארצות הברית, אז פשוט מכל כאילו חור על פני היבשת ממש כאילו, ומכל סגנון אפשרי אפשר כאילו ממש להיחשף להמון המון המון סגנונות, ובאמת כאילו אנשים שממש חיים את המוזיקה הזאת, והמורים שם הם מדהימים, כזה ממש בכל, בג'אז ולא רק, גם נגיד בפופ ובכתיבת שירים, ויש שם גם מוזיקה קלטית, ויש המון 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 נישות שאני בטח אפילו לא יודעת על כולן, ומוזיקה לטינית, ממש יש שם סצנה גדולה. וזהו, בשבילי זה מקום כזה להתנסות בהמון חוויות שונות ולהיזרק בכל מיני סיטואציות בעיקר, אבל גם אפשר ללמוד שם המון בתחום של ביצוע, הלחנה וכתיבה ועיבוד, הפקה, עסקים, תרפיה, קיצור, זה ממש נראה לי שזה קצת כמו כאילו רימון אבל בענק פשוט, וכאילו זאת התחושה שלי כשהייתי שם, כשהגעתי לשם, כאילו ש... כמה תלמידים יש שם? כמו 4,500. מה זה? פי 10. כן, אז באמת כאילו, כמו שפה, אפשר למצוא כאילו כל מיני אנשים שמנגנים כל מיני דברים, וכאילו כותבים שירים, ולומדים ג'אז, ולא יודעת, כל מיני. אז גם שם, רק פשוט שם, באמת יש יותר תלמידים, ובאמת, גם יש מכל העולם, אז אולי, אולי כזה גיוון כזה שפה קצת בארץ, כאילו... פחות פוגשים, ונראה לי שכמו פה, שמה שכיף כאילו זה ש... בגלל שזה בית ספר, אז הסביבה שלי כזה, יש לי עדך מלא נגנים ממש טובים, הם מטורפים כאילו, וכולם סטודנטים כזה ורוצים לעשות דברים, אז זה כזה, זה נורא נורא כיף, זה יכול להשתמש כאילו בכל מיני דברים שבעולם האמיתי נראה לי, כאילו זה לא כל כך קר, כן. אגב, העולם האמיתי, כאילו, זה טוב ששמעת את זה. אני חושבת שהבית ספר הוא כאילו, הוא דלת נגישה לעולם האמיתי. כי פה, כאילו, כי אני מנסה כאילו להשוות... ברקלי, כן. כאילו, תמיד יש איזה דרך שהיא קצת מסתורית, איך אתה כאילו מגיע לעולם האמיתי, ואיך אתה נכנס ומתברג לאן שאתה רוצה להתברג. שאלה שלי אם ברקלי זה... אני רואה בזה איזשהו מקום שזה... שאת רואה שם בצורה ברורה שיש קשר לתעשייה, לעולם האמיתי כביכול, או שפחות. כאילו, קודם כל זה חשוב נראה לי להגיד ששתינו, נטלי אפילו עדיין עומדת, וגם אני ממש רק סיימתי, ובכלל לפני שנתיים עוד הייתי פה, כאילו ברימון. ושתינו תוך כאילו מגלות, ממשיכות לגלות דברים, ומאוד מאוד צעירות בנושא הזה. אני יכולה להגיד שאני, ממה שקרה לנו, מאז שהתחלתי ללמוד שם, אז כבר כאילו קרו לנו דברים שהם של העולם האמיתי, אבל אפילו תוך כדי בית ספר כזה. נגיד האלבום עם חווייר זה משהו שהוא של העולם האמיתי. הגרמי. נכון, וטלי נגנה בגרמי. זה היה דרך הבית ספר הגרמי. אבל זה כבר... זה מקשטש באיזשהו... כן, כן, הגרמי. הלטיני. אבל זה רייטינג מטורף, זה מיליונים. כן, זהו, באמת ההזדמנויות שיש שם, אם מתברגים לדברים מסוימים, זה נראה לי מאוד עוזר. זה ממש ממש עוזר, כי
כאילו, כן, עדיין אני קצת חוששת מהרגע שאני אסיים והזדמנויות לא יטוסו אליי, אלא אני אצטרך למצוא אותם, זה בטוח יהיה הבדל, אבל כבר עשיתי כמה דברים בתוך הבית ספר, ובעיקר להכיר כל כך הרבה נגנים מדהימים, שאחר כך הם חברים שלך, וכבר כאילו, כבר אפילו שבאים לארץ בחופשות, אז החבר'ה מברקלי, הישראלים אפילו, זה כזה ברור שעושים ביחד דברים, אין כאילו שום, זה כמו משפחה. אז הבונדים שנוצרים בבתי ספר, גם פה, זה אשכרה. תמיד אמרו את זה כשהייתי תלמידה, אני עדיין תלמידה, אבל זה נכון, זה ממש נראה לי לכל החיים, הדברים האלה. כאילו, היחסי חברות עבודה כזה, שזה אנשים תמיד שאתה יכול כזה לקרוא להם כשאתה, כי אין מה לעשות, אי אפשר כאילו, בטח שעוד בהתחלה, אי אפשר כל הזמן לשלם לאנשים, אתה צריך שינגנו איתך, וגם לנגן עם אחרים, ולשתף פעולה, וביחד כזה יוצרים דברים, כמו שאנחנו עושות ביחד. אז זה ממש העולם האמיתי, אני רואה את זה גם אנשים, גם אגב נגיד, אך נתקע לי הגיל בעשרה. גם נגיד דן תורן, שניגנתי איתו שנתיים, אז אני רואה איך הוא עובד, כאילו הוא עובד עם חברים שלו כל הזמן, וכזה עושים טובות אחד לשני, וכך זה בתעשיית המוזיקה, וזה גם נורא, יש בזה משהו יפה, כי זה בא ממקום כזה חברי ואמיתי. אז זה משהו שהם לי מאוד מאוד עזר הבית ספר, גם עם המורים. אותו דבר, זה מאוד מזכיר פה, רק באמת בחול ובסדר גודל אחר, אבל המורים הופכים לפעמים להיות המעסיקים שלך, או אפילו הסוג של קולגות השותפים, או כאילו זה יכולים להיווצר שם קשרים כאלה. כי הם בעצמם מחפשים כל הזמן גם אנשים לגנים איתם, והבית ספר זה פלטפורמה ממש טובה. נראה לי שזה טוב לדעת, כאילו גם ככל שאתה יודע יותר את מי אתה רוצה לפגוש, כאילו כאילו מה אתה רוצה להשיג אולי, או כאילו מופשט ככל שאתה יכול לחשוב על זה. כאילו נראה לי זה טוב לבוא עם ראש פתוח, אבל גם זה בטח, נגיד, טלי כאילו רצתה ללכת לאנסמבל של חוויאר, כי היא רצתה ללמוד אצל חוויאר, כי היא שמעה עליו, כאילו. והנה, קרה מזה משהו טוב, כאילו, אז זה נראה לי טוב גם כזה לחקור כאילו ולדעת את מי אתה רוצה לפגוש, קרה לכם שהיה איזה עימות, בגלל שאתם ישראלים, שהרימו גבה, שמה? שהיה איזה, לא עימות, אבל הרימו גבה שאתם ישראל, כי זה כל כך הרבה תלמידים, אז יש גם, אז שאתם לא רוצים להיכנס. לא, האמת שלא קרה בכלל. כלום. אפילו להפך, זה מדהים. הרבה פעמים קורה שאתה אומר שאתם ישראל, וכזה, זה מגניב. כן, זה כאילו, כן, זה ממש ממש עכשיו. כי בעולם המוזיקה יש הרבה אנשים, בעיקר בג'אז, אגב, כאילו ש... כאילו מיליון הרכבים, אני חושב שאני שומעת אפילו, יש בהם לפחות נגן אחד ישראלי, כאילו. כן, זה נכון, יש שם ממש טוב לישראלים בבית ספר, וגם פשוט האופי של הבית ספר הוא מאוד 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 פלורליסטי, בקטע חריג, אני חושבת, אני לא יודעת, זה באמת, יש שם איזו אג'נדה כזאת סמויה, לא מדברים על זה, זה פשוט מה שקורה, שיש המון פתיחות לכל דבר, פחות או יותר, כל רצון לשתף במוזיקה, אז נותנים לזה ממש במה ויד חופשית. וזה בא ביחד עם קבלה של כל אחד עם הראשת שלו, ומקום שהוא בא ממנו, ואין שום, לא נכנס לשם פוליטיקה בכלל, כאילו אין שום דבר כזה, שזה מקסים בעיניי. הבית ספר לא נותן לי להכניס פוליטיקה? לא, זה לא ש... אין שם שום כאילו, זה לא מרגיש שיש הגבלה. פשוט סביבה מאוד תומכת. זה באמת מזכיר לי את רימון באיזשהו אופן, כי גם פה, אני לא יודעת כמה אנשים יצא ללמוד במקומות אחרים, אני קצת למדתי במקומות אחרים, וזה די יוצא דופן, הקבלה פה. לפחות כשאני למדתי, הרגשתי המון המון פתיחות, שום ציניות כזה, ומאוד כאילו תמיכה, ותמיד ניסיון למצוא את הדבר המיוחד בכל אחד, גם אם זה לפעמים לא obvious כל כך, הרבה כזה חיפוש של מה יש בכל אחד, כי יוצאים מנקודת ההנחה שיש משהו מעניין לאנשים להגיד. אז גם שם זה נורא יפה, איך שבאמת, בהתחלה לי היה קצת חשש, כי נכנסתי ישר לאנסמבל עם פלסטינאים, וחשבתי שזהו. איך הם התייחסו אלייך? הם אומרים, בסדר? זהו, חששתי מאוד בהתחלה, ואפילו מישהו אמר לי, נראה לי, שאחד מהחבר'ה, שקוראים לו, לא חשוב איך הוא אומר, אבל שאחד מהחבר'ה, כאילו, יש לו בעיה עם ישראלים, ואמרתי, יואו,
ממש פחדתי מזה, ופשוט זה, הפחד עבר, וכשמנגנים זה כאילו באמת זה כזה מפיג את כל החששות, וזהו, ואנחנו ממש סבבה, כאילו, כל בסדר, לא מדברים. הפרויקט של חוויאר זה שיתוף פעולה עם... נכון, זהו, האמת שהאלבום הזה ששמענו מתוכו, אז הוא יצא מזה סוג של פועל יוצא שמנגנים שם מוזיקאים ישראלים ופלסטינאים ומישהו מירדן ועוד מישהו מספרד, וזה שילוב כזה מאוד... אני רוצה להתייחס לנקודה הזאת שבברקלי, אני גם עומד בברקלי. הוא גם ניגן באלבום הזה. אני גם ניגנתי כמה קרמונים באלבום. מה? קרן יער. בברקלי יש בעצם משרד שנקרא Diversity and Inclusion. זאת אומרת, זה לא דבר שכאילו, בוא נדבר על אקטיביזם ובוא נדבר על פלורליסטיות באופן כאילו מאוד כזה בוטה, אבל זה קיים שם, ואני חושב שמה שקורה, כאילו, זה לא שלא מכניסים פוליטיקה, כאילו, כשאנשים אינדיבידואליים ויש להם מה לעשות ויש להם משהו להגיד באמת, כמו שטלי וטל אמרו, אז אין זמן לריב על זה גודל, כי יש, כי רוצים לעשות נגיד שיר חדש במקום כאילו להתווכח על דברים שאחרים מתעסקים איתם. אבל יש, אני חושב שיש קשר מיוחד לפעמים דווקא בין הפלסטינאים, איראנים, כאילו... זה מדהים. כן. האמת, יש לי סיפור קטן לספר, שבשבוע שעבר הייתי הקלטנו את האלבום של חוויאר, אז היה איזשהו ערב אחד, שזה במקרה גם היה יום העצמאות בו, והנכבה, והיה... הנכבה. סתם, לא. הגנתי את זה לרגע. והיה פיגוע בבוסטון, היה שם פיגוע שנה שבוע. המרוץ הזה. נכון. ובמרתון. במרתון, כן. והיה... זה היה ערב, מה זה? אני גם לא שמתי לב שזה היה יום עצמאות. לא, בחיי, למה? למה אני זוכרת את זה? כי ביום הזה, והביאו, שחר, אתה לא היית שם, אבל הביאו הרבה דגנים שנגנו באלבום, וכאילו צילמו איזשהו וידאו כזה, והיה כזה חינגה כזאת, ישבו במעגל וניגנו כאילו קטע כזה לעשות וידאו. והיינו שם כאילו כמה חבר'ה ישראלים, ובאמת מישהו מבית לחם, מישהו מרמאללה, מירדן, ממצרים, וכאילו היה משהו מאוד סימבולי ביום הזה, אבל תכלס אף אחד לא דיבר, כאילו זה לא עניין אף אחד. פשוט כאילו כולם ניגנו, ואף אחד לא... מפתיע. אפילו לא ממש ידענו מה אני כולך. כן, בכלל היינו כל כך בטוחים, כאילו זה באמת לא היה כל כך משנה, כאילו אם לומר את האמת. ואני ממש אוהבת לחשוב על זה, כאילו שזה כזה ממש מסמל בשבילי, זה משהו יפה בעיניי. אולי כל העולם צריך להיות... עולם המוזיקה, ואז יש שלום. זה ברור, אתה נראה. באמת יש איזה משהו, אבל... מוזיקה זה יותר מגניב מפוליטיקה. כן. עכשיו דווקא זה קצת מתחיל להיות אישו, אבל אולי לא ניכנס לזה, אבל עכשיו, כאילו, דווקא בבית ספר לא קיים, פשוט לא קיים. למרות שבבתי ספר אחרים אני שומעת על הרבה עניינים, כאילו, באותו אזור שלנו. זה פשוט אופי אחר של בית ספר. ומוזיקה זה גם משהו אחר בעיניי, נפרד מכל העניין הזה. אבל עכשיו דווקא יש כל מיני... כשאתה עושה דברים כאלה, אז יכולים לתפוס אותך כפעיל משהו... שמאל. כן, או כזה, או כאילו יש, אתה מנסה לפעול מאיזושהי אג'נדה, או מנסה להעביר איזה מסר, וזה בדיוק דברים שעכשיו התחילו כאילו פתאום... בארץ, לדבר. כן, בארץ, פתאום זה תופס איזה קונטקסט שכאילו... ברור, אנחנו מודעות לזה שיש, שזה באמת יפה, כאילו, שזה איכשהו מעל כל הדברים האלה, אני מאוד נהנית מזה שזה דבר חיובי בעיניי. אבל שזה נהיה פתאום, רגע, מה המטרה? מה פתאום כזה, אולי מתלהבים בעצם מזה, וזה הופך לסוג של גימיק כזה, אז זה נהיה פתאום מוזר, כי זה קצת מסובך להסביר, אבל פתאום מול החברים שלך, שהם באמת חברים שלך, ויוצא שהם ערבים, אוקיי? אז כאילו זה כזה... פתאום זה לא נעים, כאילו, אולי זה הראה, כאילו, סוג של ניצול או משהו כזה, כאילו, בשביל שישראל תראה, זה כאילו, מחשבות קצת רחוקות, אבל עכשיו אני מתחילה טיפה להתעסק כזה, כאילו, יש את הפער בין אנשים שאתה מסתובב איתם בברקלי, וזה לא רלוונטי פשוט, לבין פתאום איך שזה נתפס פה ככזה מין דבר מיוחד, ולפעמים גם, כאילו, זה יכול טיפה כאילו להתעוות כזה, לצאת מההקשר, אבל... בגלל זה אני מסתכלת עכשיו מחוץ לזה. כנר ירדן, נכון? מה זה?
כנר ירדני? או כנר או... כן. הוא שתול פה. מלא נושאים. יש לי עוד שאלה, בנימה אופטימית זאת. דווקא העניין של מלגה, כי בואו נשים את זה על שולחן, הלימודים לא זולים כל כך. לפחות לא כמו שהיו, כשהייתי ילדה, לפני 30 שנה. קיצור, אז באמת, הרבה חבר'ה מפה, מישראל, שמגיעים לשם, שאלה, זה מתבסס על מלגה, אז איך בדיוק... כן, רוב האנשים שאני מכירה שנמצאים שם, הם כמעט כולם על מלגה, גם כמה שאני מכירה שלא. אבל לטלי יש סיפור יפה, על איך היא התקבלה לברקלי, אולי תספר אותי. נו, ידעתי לשאול. כן, אני יכולה לספר את זה בקצרה. שנבחנתי לברקלי בשנה השנייה שלי ברימון. ניגנתי כל מיני סטנדרטים של ג'אז על חלילית, חשבתי שזה יהיה מה זה מיוחד. זה באמת היה מיוחד, אז זה כנראה לא היה... כאילו זה היה בסדר, קיבלתי מלגה נחמדה מאוד, אבל זה היה משהו כמו שליש או משהו כזה, שזה... כמו שאת יודעת, עוד מאוד רחוק מלהיות מסוגלת, לא אני, ההורים שלי, לעמוד בזה. ואז אמרתי, לא נורא, אני בחן עוד פעם, שנה אחרי זה נבחנתי עוד פעם, ואז העלו לי $2,000, וגם את השכר לימוד העלו, אולי יותר מזה. ואז אני זוכרת שפעם אמרו לי כזה, סיפרתי, קיבלתי $16,000, ואמרו לי, וואו, מזל טוב, כל הכבוד, זה ממש יפה, אבל כאילו, אז הרגשתי נורא טוב עם עצמי, אבל לא יכולתי, יש לי לראות שם. ואז כזה החלטתי שנלך לפלן בי, שזה היה פשוט לסיים תואר בתוכנית שהייתה עם אקדמיה בירושלים. ועשיתי את זה, ואז פגשתי את יהודה אחרי איזו הופעה, שהייתי עם שחר. מרגיש כזה בת מצווה כזה פתאום. בקיצור, יהודה שכנע אותי איכשהו... כאילו, דיברנו הרבה כזה על דברים כלליים בכלל, של לדחוף את עצמך יותר רחוק, ולא להיות במקום שנוח לך, וכזה להסתפק במועט כזה, כי היה לי כזה מאוד נוח. באותה תקופה הייתה לי להקה, והיה נחמד וזה. והשיחה הזאת ממש שינתה כאילו את כל קו המחשבה שלי, והחלטתי... שאני צריכה באמת לעשות משהו יותר ויותר לדחוף את עצמי, ואמרתי, טוב, אני אעשה עוד פעם לברקלי, למרות שבדיעבד איזה החלטה משונה, כאילו, מה גרם לי לחשוב שפעם שלישית פתאום זה ישתנה, כאילו. וגם תמיד, כאילו, אנשים שמקבלים מלגות, זה כזה ג'אזיסטים מאוד כבדים כזה, שיודעים כזה, נגן טוב ג'אז, בדרך כלל פסנתרנים או סקסופוניסטים. אבל איכשהו, אני לא יודעת, ממש כזה התבייתתי על המטרה הזאת, ובמקום עכשיו כזה לנסות להביא את הגימיק של הג'אז על חלילית, אמרתי, יאללה, נעשה דברים שאני אוהבת, כאילו. אז הבאתי איזה עיבוד שלי וקטע מקורי שכתבתי, וכמה חבר'ה לנגן איתי, והתמזל מזלי שבדיוק הבוחנים שהגיעו לא היו מתחום הג'אז בדיוק, אלא אחד היה כזה ראש המחלקה של הפקה וכתיבה בברקלי, חפש כזה דברים מיוחדים, והשני היה די-ג'יי שהם נגעים תזמורות קלאסיות, אז הוא כזה יצא לי טוב, כאילו, שהם בדיוק כזה חיפשו כזה משהו אחר, וזו פעם ראשונה שלא מגיעים ג'אזיסטים למכון, אז ממש הסתדרו כמה דברים ביחד, והיה מבחן כזה טוב כנראה, והכל הסתדר לי טוב, וקיבלתי פתאום מלגה מלאה, וכשקיבלתי את התשובה הביתה, זה היה כזה, פתאום יצאתי מהחלום שהייתי בו איזה חצי שנה, כאילו, שהייתי ככה, כאילו, על המטרה, פתאום כשזה קרה, זה היה כזה שוק, כי לא האמנתי בתכלס שבאמת זה יעבוד, וזה איכשהו עבד. מה שמראה שלפעמים שאתה נכנס לאיזשהו סרט ומשכנע את עצמך, לא תמיד זה יעבוד, אבל אם יש לך גם הרבה הרבה מזל, תוך כדי, הכל מסתדר ואתה כזה לא רואה בעיניים, אז זה יכול לעבוד. זה הרבה איפים, אבל זה... אבל זה כאילו... זה תעלומה בעיניי, לפעמים, אבל זה מסתדר. ממש מסתדר. נגנו קטע אחרון? אה, וואו. משהו עצוב אני רוצה. אה, להגיד אחרון? מה, אתה רוצה לצומת? לא.
משהו לטיני. איש כפופר. אני משולה. זה דווקא השיר שעכשיו ננגן, זה השיר היחיד שנכתב לנו, כאילו, על ידי. אבל כאילו, זה השיר היחיד שלא בוצע באיזושהי סיטואציה אחרת, ואז כאילו עשינו לו עיבוד מחודש. אז בינתיים זה הביצוע היחיד שלו. אולי יהיו לו אחרים.